את המשפט הזה, מסמך חדש, וכרגע הגופן העברי שלי הוא, אר... הוא אריאל. אני רוצה לשנות אותו לאהרוני. אהרוני. בבקשה. יש שינוי מסוים, רואים? זה יותר מודגש, יותר קטן, וזה פחות. עכשיו הבנתם מה זה גופן. עכשיו יש גם גודל של גופן. שימו לב, זה גודל הגופן, אמרנו שזה אה, סוג הגופן. זה גודל הגופן, בואו נניח שאנחנו רוצים גודל של 72, ראיתם? אנחנו גם לא צריכים לבחור למעשה, אנחנו יכולים פשוט להעביר את הסמן מעל המספרים ואנחנו נראה שיש לנו כאן למעשה סדרה של מספרים של גדלים. אז בואו נניח אני רוצה פונט של 72, לוחץ, מאשר, שימו לב, 72. אם אני לוחץ פה, שימו לב שהפונט השתנה לי. אני לוחץ פה, שימו לב, הפונט חזר ל-11. אם אנחנו רוצים מספר יותר מ-72, אנחנו פשוט לוחצים על ה... מסמנים את זה, מדגישים את זה, את המספר, ולוחצים... עדיף לעשות את זה בשיפט ולחצן, שמאלי או ימיני, במקלדת. רוצים מספר, גודל מסוים של פונט, רוצים, רוצים 100, אז יהיה 100, רוצים 72, זה יהיה 72. מה שאנחנו נרצה אנחנו נעשה פה אז עכשיו בואו נשים, נשים לב מה הדברים הבאים שיש לנו כאן יש לנו הגדל גופן אנחנו יכולים להגדיל את הגודל של הגופן שמים לב את המספרים פה רצים, להקטין אותו יש לנו אפשרות פה גם לנקות עיצוב לנקות אותו זאת אומרת את כל הגודל וה... לחצנו על עיצוב מסוים, צבע וכדומה. מה יש לנו כאן עוד? יש לנו b שזה בולדר, להדגיש, שימו לב, כעת המסמך המתג... לא מודגש, המשפט כעת הוא מודגש. יש לנו אפשרות אה, ליצור הטיה מסוימת, רואים? יש הטיה, אם לחצתי, זה הטיה, לא לחצתי, אין הטיה. קו תחתון, ביטול קו תחתון על ידי חיצה פעם נוספת. יש לנו אפשרות ליצירת קו חוצה, זה טוב בעיקר ליצירת אה, מסמך שאומר למשל אה, לעסקים לדוגמה, אה, מחיר אה, קודם 512 שקל, אז לוחצים על 512, והמחיר העכשווי, קו חוצה, יש לנו אפשרות פה קו תחתי, יש לנו אפשרות פה לכתב עילי, יש לנו כל מיני אפשרויות פה, הנה אותיות קטנות, אותיות גדולות, היפוך קריאותיות, יש לנו עוד הרבה אותיות, צבע, צבע סימון טקסט, אנחנו יכולים לצבוע את הטקסט, את הרקע שלו, אתם שמים לב, יכולים לצבוע את הפונט עצמו, את הטקסט עצמו, אנחנו יכולים, אה אוקיי בבקשה, אז פה סיימנו את הגופן, עכשיו אנחנו עוברים לפסקה בפסקה יש לנו כמה אלמנטים ואלמנטים שונים ראשית כל בואו נסביר את האלמנטים למשל אנחנו מעוניינים באלמנט של תבליטים ראיתם מה נוצר לנו? אנחנו רושמים תבליט מספר 1. 1 לוחצים Enter תבליט מספר 2 לוחצים Enter ולאט לאט מתווסף לנו תבליטים עכשיו במידה ואנחנו לא מעוניינים בתבליט העיגול אנחנו יכולים ללחוץ ללחץ יש לנו מספר ומספר אפשרויות תבליטים, למשל v, x, ללא בכלל, עיגול, עיגול ריק, חלול, ריבוע וכדומה, למשל אנחנו רוצים ליצור אה, עיגול או אה, v, למשל v ולחצנו v, תבליט 3, רואים וכדומה, לחצי c enter, תבליט 4 וכדומה. שימו לב שמעבר לתבליטים יש גם מספרים. אז אם אנחנו, אנחנו רוצים ליצור מספרים, אנחנו לוחצים על המספרים ומספר ראשון, מספר שני, ספר שני, enter וכדומה. שימו לב שלא בהכרח רק מספרים, יש גם, אם לוחצים על החץ הקטן הזה, אם אתם רואים, יש פה עוד הרבה אפשרויות. גם מספרים, א', ב', ג', abc ועוד. מה זה אלמנט הזה? רשימה מדורגת, יש לנו אפשרות לדירוג מסוים פה. גם אותו דבר, יש לנו אפשרות פה להקטין כניסה, כמו למשל אם אנחנו לוחצים על זה, להקטין כניסה, רואים? או להגדיל כניסה, יש לנו עוד אפשרות להגדלה, כך אפשר לשחק עם זה, כיוון טקסט מימין לשמאל, יש לנו כיוון טקסט משמאל לימין, איזה צד אנחנו רוצים מימין לשמאל, זה במצב אנגלית, אפשר בעברית, זה עברית Ee, ניתן להציג את כל סגמוני הפסקה על מנת שנדע על מה אנחנו עובדים, סיומות פסקה, ee, הצגת הטקסט, אופן הצגת הטקסט, ראשית כל, פה זה מוצג מימין לשמאל, מיישר אותו לטקסט מימין לשמאל, פה זה לאמצע, לשמאל, למרכז ועוד, יש פה מרווח בין השורות, איזה גודל, גודל של מרווח, שימו לב, עכשיו זה 1 ורבע, אם אני רוצה 3 הרווח יהיה עצום בהרבה יותר, נחזיר את זה לחזרה. יש לנו פה אפשרות ליצור הצללה מסוימת, נלחץ על החץ הקטן, ושימו לב איזה הצללות יש לו, ניתן לשחק עם זה קצת ולראות איזה הצללה אנחנו, אנחנו מעוניינים בה. נלח, ניתן ללחות, ליצור גבול תחתון, גבול עליון, גבול שמאלי, למשל גבול תחתון, זה יהיה כזה. וכן הלאה, ללא גבול, וכן הלאה. באלמנט הבא, סגננות, ניתן פשוט ליצור סגננות. שימו לב, ממש תבניות מוכנות מראש, שמייקרוסופט אופיס, וורד, נתנו לנו יכולות בהם, במקום אה, להתחיל ליצור תבנית מוכנה, פשוט תבניות מוכנות. קל, שימושי, נוח, פשוט פנטסטי. שינוי סגננות יש. Uh, ניתן לשנות uh, את ערכת סגננות, uh, לאיזה ערכה, ל-Word 2003, 2007, אלגנטי, מסורתי ועוד, ניתן לשנות uh, סגננות של צבעים מסוימים, ניתן גם אפילו ליצירת צבע, uh, צבעי ערכת נושא חדשים שאנחנו בוחרים מראש, גופנים שונים ועוד, ניתן לחפש uh, כמו כן uh, טקסט בתוך המסמך עצמו על ידי חיפוש לדחיצה על המשולש הקטן פה וחיפוש ופשוט מחפשים החלפה ניתן להחליף טקסט במסמך בטקסט אחר בחר אפשר לבחור דברים וזהו בעיקר אה, התו הראשון של בית ולחצן אופיס אני מקווה שנהנתם אה, אני הייתי ברק מברק שירותי מחשוב אה, במדריכים הבאים אני אמשיך לעבור ולהדריך אתכם אה, בנאמנות אז תחכו להתראות ויום טוב